ברוכים הבאים לחדשות יד שרה. והפעם בשורה משמחת ומרעישה שיחשוף כאן לראשונה מנכ"ל יד שרה בהמשך המהדורה. כדאי לכם להישאר איתנו, אך קודם, בראש החדשות, עדיין הקורונה. בימים האחרונים חזרו המסכות לחיינו בעקבות העלייה בתחלואה והחשש והמוטציה שהגיעה מהודו. אנחנו שמחים לבשר שנכון לרגע זה אין עלייה בביקוש למחוללי חמצן, ואנו מקווים שהמצב יישאר ככה. בכל מקרה, מתנדבי יד שרה בכל רחבי הארץ ערוכים לתת מענה ככל שידרש, ופרוסים עם ציוד בכל הסניפים. במקביל, הקיץ כבר כאן, וגם החום הכבד, ובעקבות הביקוש הרב לתפצפה, החיישן שמסייע למניעת שכחת ילדים ברכב, בימים אלו עושה את דרכו לישראל משלוח נוסף של אלפי התקנים מצילי חיים שיושאלו בסניפי יד שרה בכל הארץ. ועכשיו, סיפור מרגש של דו-קיום, שסיפרה לנו הגברת לאה מנדל, סניף יד שרה במרכז הרפואי שערי צדק. לסניף הגיע בשבוע שעבר יהודי חרדי שביקש לשאול כיסא גלגלים, אך גילה שאין לו כסף עבור הפיקדון. בזמן שהתקשר לבנו כדי להשיג כרטיס אשראי, הגיע לדלפק לקוח אחר שהחזיר ציוד ותרם את מלוא סכום הפיקדון ליד שרה. מחזיר הציוד היה ערבי, וכשהבין שהיהודי שלצידו לא מצליח לאתר את בנו, הוא פנה אליו ללא היסוס ואמר לו, עליי, אני משלם. היהודי היסס, לא נעים לו לקבל נדבה, אך הערבי המיטיב והחכם נתן לו להרגיש בנוח, זה בסדר גמור. אני נותן לך את ההפרש בתנאי שכשתחזיר את הכיסא, תתרום את מלוא הסכום ליד שרה. אתם מוזמנים לשלוח אלינו סיפורים נוספים, אותם נשתף במהדורות הבאות. ועכשיו, כמובטח, ידיעה מרעישה שהולכת להקות גלים בקרב כל מתנדבי יד שרה ברחבי הארץ. כן, כן, חיכינו לו, קיווינו לו, האמנו שהוא יגיע, ובקרוב ממש, מיד אחרי החגים, הוא מגיע. אירוע הוקרה מושקע במיוחד, מלא בהפתעות למתנדבי יד שרה, לרגל 45 שנות פעילות. הנה מנכ"ל יד שרה עם החשיפה הבלעדית. מתנדבי יד שרה היקרים, אני שמח לבשר לכם שהשמועות נכונות. אחרי החגים זה קורה, אירוע הוקרה בלתי נשכח, במיוחד לכבודכם, באיכל מנור המבטחים בתל אביב. מה יהיה לנו שם? מה לא? אומנים מהשורה הראשונה, מיצגים אורקוליים, מערכונים, סרטים ועוד המון הפתעות. בקרוב נשלח לכם את התאריך המדויק, יחד נחגוג 45 שנות התנדבות למען הקהילה. ברוכים הבאים! ולפני סיום, בשורה ממרכז יד שרה ברעננה. בעקבות פניות של משפחות מאושפזים, במרכז השיקומי בית לוינשטיין, הוצב בחניון המרכז קרוון מאובזר שכבר החל לארח משפחות שיכולות כעת לשהות לצד בן המשפחה, במיוחד בשבתות. האירוח הינו ללא עלות, ואם יש לכם במקרה קרוון פנוי אפילו למספר ימים, אתם מוזמנים לפנות אלינו ולאפשר לעוד משפחות להסתייע. ועד כאן חדשות יד שרה להפעם, נתראה כאן בעזרת השם במהדורה הבאה עם חדשות נוספות.